שלום לכולם, כאן אבישי. אני הולך להראות לכם איך לתפעל את הרובוט שמביא לנו 2.8% רווח כל יום. אנחנו לוחצים על הקישור ששלחתי לכם ומופיע לכם הדף הזה. לוחצים על Open in Web. פה יופיע לי שיחה עם הרובוט. אני כבר דיברתי איתו המון, אז אני אעלה למעלה. חכה ש... הגיע לראש השיחה. אוקיי, הגעתי לראש השיחה. זהו, אנחנו, יש לנו כפתור, נלחוץ על סטארט. בלחיצה על סטארט אנחנו מקבלים שני דברים. שוב פעם שלח אותי למטה. אוקיי. אז אנחנו מקבלים הודעה כזו שאומרת שבשביל לאמת את החשבון שלך אתה צריך לשלוח אימייל לכתובת הזאת. אוקיי. באימייל הוא צריך להיות כלול עם תמונה של פספורט, של דרכון, של רישיון נהיגה, של תעודת זהות, וזהו, או זה או זה או זה. עכשיו בשביל להתחיל אנחנו לחצנו על סטארט ונלחץ על My Wallet בשביל להתחיל לעדכן את הנתונים שלנו. זאת אומרת, אנחנו רוצים להכניס פנימה כתובת ארנק או של ביטקוין או של לייטקוין או של איתריום. אוקיי, אז אנחנו נלחץ על My Wallet. ב-My Wallet בעצם הוא יגיד לנו מה אתם רוצים, להפקיד כסף או למשוך. אז אנחנו נרצה להגדיר משיכה, אז אנחנו נלחץ על משיכה, על withdraw. אוקיי, ופה יש לנו את האופציה של update wallet, לעדכן כתובת ארנק. אנחנו נלחץ על זה, הוא ישאל אותנו איזה ארנק, של איתריום, לייטקוין או ביטקוין. אני אישית עובד עם ביטקוין, אז אני לוחץ על ביטקוין, כל אחד יעשה מה שנוח לו. פה להכניס את הכתובת של הארנק שלכם וללחוץ על enter וזה יעודכן. אוקיי, עכשיו אנחנו נחזור אחורה. כל פעם שאתם רוצים לחזור להתחלה צריך ללחוץ על return. ואנחנו עכשיו, אגב, בשביל הקישור שותף שלכם, אתם צריכים להכניס למייל את הקישור שותף שלכם ואת הקישור שותף שלחצתם עליו כדי להירשם. תרשמו להם בכותרת Verify my account, זאת אומרת לאמת את החשבון שלי. מי שלא מסתדר עם אנגלית יכול לעשות Google Translate ולעשות העתק הדבק משם. בכל מקרה, את הקישור שותף שלכם אתם מוצאים פה ב-Referral. לוחצים, יופיע לכם פה הקישור שותף שלכם בהתכתבות, זה הקישור שותף שלי. כל אחד שאתם מצרפים מזכה אתכם ב-10% עמלה מההשקעה של, נניח, מי שצירף אותי מקבל 10% מכל ההשקעה שלי שאני עושה. מי שאני מצרף בעצם הוא מקבל 3%, מי שצירפתי מקבל, הוא יקבל 1%. אוקיי, זאת אומרת זה 3 דורות, דור ראשון 10%, דור שלישי 3%, דור שני 3%, דור שלישי 1%. אנחנו עכשיו נראה איך אנחנו מכניסים כסף בעצם פנימה, משקיעים את הכסף. אני לוחץ על, הפעם על deposit, לחצתי על my wallet ועכשיו על deposit. אוקיי, עכשיו הוא שואל אותי האם אני רוצה להכניס פנימה לייטקוין, איתריום או ביטקוין. אני עובד עם ביטקוין, אני רוצה להכניס פנימה ביטקוין. יופי. הוא שלח לי פה עכשיו כתובת ארנק שאליה אני צריך לשלוח את הכסף, את המטבעות. לוודא שכל המספרים פה זה המספרים שהעתקתם והעתקתם את זה נכון, זה חשוב, זה קריטי, אחרת הכסף לא יעבור. לי לקח 5 דקות לאישור העברה ועוד איזה 15 דקות, 20 דקות פחות או יותר, עד שזה נקלט במערכת והם הראו לי שזה נקלט ושהם רשמו לי שהכל בסדר. אוקיי? אז להעתיק את הכתובת הזאת ולשלוח את הכסף לכתובת הזאת. לא זאת ספציפית, זאת שלי, זה שלכם, מה שיופיע לכם. אוקיי, אחר כך, אחרי שאנחנו נרצה לראות שהכסף עבר, לא להילחץ, זה יכול לקחת גם חצי שעה, שעה, אין שום בעיה, זה יעבור, זה בסדר. אם עשיתם הכל נכון, זה יעבור. אתם הולכים ל-My Transactions ובעצם יופיע לכם, הנה לי יופיע פה אישור שזה הכסף שאני הכנסתי בביט.